שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לצלול לאחד הסיפורים, אני חושב שאפשר להגיד, הכי מרתקים והכי עוצמתיים בכל ספר בראשית. וזה כמובן סיפורו של יוסף. זה פשוט מסע מטורף, רכבת הרים של עליות וירידות, שמתחיל עם, חלומות של ילד, ונגמר בהצלה של עם שלם. אז יאללה, בואו נתחיל. תראו, מה שבעצם מניע את כל הסיפור המדהים הזה זה שני כוחות אדירים שהם הפוכים לגמרי ופשוט קוראים את המשפחה הזאת לגזרים. בצד אחד יש לנו את האהבה העיוורת כמעט, המיוחדת של יעקב לבן שלו, ליוסף. ובצד השני, קנאה רעילה, ארסית, שהאהבה הזאת פשוט מציתה בלב של האחים שלו. והמתח הזה, בין האהבה לקנאה, זה הדלק של כל העלילה. זה מה שדוחף אותם קודם כל לאסון, אבל בסוף גם לגאולה. אוקיי, אז איך כל הבלגן הזה מתחיל? ובכן, הסכסוך במשפחה הזאת מתפוצץ בגלל שילוב של שני דברים. הדבר הראשון הוא די ברור, נכון? העדפה הבוטה של יעקב כלפי יוסף. וזה בא לידי ביטוי בצורה הכי ויזואלית שיש. כתונת הפסים המפורסמת שהוא נותן רק לו. אבל הגורם השני, ואולי אפילו יותר נפיץ, זה החלומות. החלומות של יוסף. והחלומות האלה, וואו. זאת ממש נקודת העל חזור. כי יוסף, יכול להיות שזה מתמימות, אולי קצת מהירות של נער, הוא פשוט הולך ומספר אותם לאחים שלו. אבל הם לא שומעים סיפור נחמד לפני השינה. ממש לא. הם שומעים פה הכרזת מלחמה. הם שומעים נבואה על זה שהוא ישלוט בהם. מבחינתם הוא כבר רואה את עצמו מלך עליהם. וכל הקנאה הזאת שבמשך שנים התבשלה לעלש קטנה, פשוט בום, מתפרצת והופכת לשנאה טהורה. והשנאה הזאת היא לא נשארת במילים, היא מתפוצצת במעשה בגידה שהוא כל כך מהיר, כל כך אכזרי. הם רואים את יוסף בא מרחוק, מגיע אליהם לשדה, ומה שהם רואים זה לא את אח שלהם. הם רואים הזדמנות להיפטר מבעל החלומות. ותוך רגעים ספורים, הסיפור נגמר. הם תופסים אותו, זורקים אותו לבור יבש, ובסוף מוכרים אותו. מוכרים אותו כמו חפץ, לשיירת סוחרים שהייתה בדרך למצרים. וכדי לקסות על הכל, הם לוקחים את הכתונת הצבעונית הזאת, טובלים אותה בדם של עז, ומביאים אותה לאבא שלהם. הם פשוט משאירים את יעקב להתאבל על הבן האהוב עליו, בידיעה שהוא נטרף על ידי חיה רעה. עשרות שנים של אבל. טוב, ומכאן המסע של יוסף פשוט צולל, לתהום. הוא נגרר למצרים, ארץ שהוא לא מכיר, שפה שהוא לא מבין, ונמכר לעבדות. והוא לא נמכר לכל אחד, אלא לפוטיפר, שר הטבחים, איש מאוד בכיר בחצר של פרעה. תחשבו על השינוי הקיצוני הזה. מנער הכי אהוב, הכי מפונק בבית של אבא, הוא הופך בין רגע לעבד, עבד חסר כל, בלי כלום. אבל פה קורה משהו מדהים. גם כשהוא בתחתית של התחתית, יוסף לא מתפרק, הוא לא מאבד את מי שהוא. להפך, הוא מראה יושרה, הוא מראה חוכמה, יכולות ניהול פשוט פנומנליות. והטקסט המקראי מדגיש את זה